תיזהרו פה מהקוצת. אנחנו פתחנו שמישהו היה פתוח. מוזמנים לשבת בסוויטה. התיישבו חלק בדרך, זה מאוד יכול להיות שעל האדמה הזו לפני קצת פחות, בערך בדיוק 2000 שנה, הסתובבה אמא של רבי טרפון, שירדה ממיטתה ונקראה לה סוליית הסנדל, ובא רבי טרפון ושם את כפות ידיו תחת רגליה והושיב אותה בחזרה למיטתה כאיזשהו מופת, מיטתה בתת, כן, לא מיטתה בתת, כאיזשהו מופת של כיבוד הורים. יכול להיות שכאן למעלה, לא בדיוק כאן, אבל במקום הזה, הייתה עליית בית נדזה שבלוד, שבה התיישבו להם חכמי ישראל ערב מרד בר כוכבא, לפי חלק מהפרשנויות, וקבעו על שלושה דברים שלהם יהרג ובל יעבור, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. יכול להיות שכאן ישבו רבי אליעזר בן הורקנוס, איש לוד, ורבי יהושע ורבי עקיבא חבריו, והתווכחו בוויכוח המפורסם ביותר בהיסטוריה היהודית על תנורו של אחנאי, האם הוא תמה או טהור. ואמר רבי אליעזר בן הורקנוס, אם הלכה כמותי, כותלי בית המדרש יוכיחו. והתחילו כותלי בית המדרש להתכופף. ועמד רבי יהושע, כותלי בית המדרש, מה אתם מתערבים? תנאי חכמים מתנצחים זה בזה בהלכה. ולא חזרו למקומם כדי לא להעליב לא את רבי יהושע ורבי אליעזר. אז אמנם בבית הכנסת תלמודי בקצרין עשו חזיון אור קולי של הסיפור הזה, אבל הם גנבים, זה פה. ושום סיכוי שזה היה בקצרין. באמת במקום הזה שאנחנו נמצאים, בוודאות במקום הזה, כאן והחלק שנמצא צפונית לנו, שכנה, לא יודע אם העיר הכי מרכזית, אבל ודאי עיר מרכזית, ולפי חלק מהחוקרים בתקופה מסוימת הכי מרכזית, של העם היהודי בדור הכל כך דרמטי, שאחרי חורבן בית המקדש השני, הדור שבעצם בו עוצבה מחדש דרכה של היהדות, מבחינת תפילות וחגים והלכה וכל הדברים שאנחנו מכירים. וכאן הסתובב רבי עקיבא שראה בלוד את אותה באר שאבניה נשחקו בידי המים, ואמר אם המים שחקו אבנים אז גם ליבי לב האבן יכול אחרי 40 שנה לבוא ולהתחיל ללמוד. וכאן הסתובב כמה שנים מאוחר יותר האמורה, רבי יהושע בן לוי, שהיה לו פגישות אישיות עם אליהו הנביא. אחד מסרט הצדיקים שנחצו בחיים. כן, זה המקור, זה המקור. זאב רווח, שם שם. ובימי רבי יהושע בן לוי אנחנו מכירים את פפוס ולוליאנוס, אותם שני ליצנים. של היום. איזה כנופיה כשודדים הרגה את בת המלך וכמנהג המלכות הרומאית. שכנראה לא הייתה חברה מועצת זכויות אדם של האום, תכננו לבוא ו... אולי גם יש חבר שם תכנן. תכננו לבוא ולהשמיד את כל האזור, ואז באו פפוס ולוליאנוס ואמרו, אנחנו עשינו את זה כדי לבוא ולהסיר מעל לוד את האשמה, ועליהם נאמר הרוגי לוד שאין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתן. המקום הזה הוא מקום מדהים. מה מצאנו מהסיפור הזה? לא מצאנו עוד משהו יהודי מובהק. אנחנו מחפשים כל הזמן את בית המדרש רבי אליעזר בן הורקנוס ואת הספר זיכרונות לרבי עקיבא, מבטיח לכם שנמצא, אנחנו נספר לכם. אבל מה שכן מצאנו לא בדיוק כאן, מרחק של איזה 900 מטר, 800 מטר צפונית מכאן, שנת 1996, בשעה שהרחיבו כביש וביצעו איזושהי חפירות הצלה בכל האזור של עוד, החוק מחייב חפירות הצלה ארכיאולוגיות בכל מקום שרוצים לבנות, נמצא פסיפס. שהתחילו לחשוף אותו, אז פתאום גילו שזה לא פסיפס, אלא זה הפסיפס. פסיפס של 180 מטר רבוע, שלם לחלוטין, יפהפה,
כולו מקושט, כאילו הגיע לאקווריום ישראל שהקימו עכשיו בגן החיות התנ"כי, כולו מלא סיורים של דגים ושל ספינות ושל כל מיני מפלצות ים. עכשיו רק נשאר למצוא את הים בסיפור הזה, וכמובן התחילו ישר לריב כל ארכיאולוגים, וזה לא התחום שלי, לא בית כניב לא ארכיאולוגי, אבל אני אומר מה שאמרו לי, האם זה יהודי או לא יהודי. מצד אחד בית יהודי טוב בסוף ימי בית שני לא בדיוק מצייר כל מיני מפלצות של נפטון או דברים כאלה על הפסיפס. מצד שני, בניגוד למקובל בכל העולם באותו זמן, אין שום פרצוף אדם על הפסיפס הזה. אז דינו וגמרו שהיה שם איזה דתי לייט או משהו, זאת אומרת, היה שם איזה בית יהודי, אבל כנראה שלא היה מחברות של רבי עקיבא. אבל הפסיפס הזה יפהפה, וכמובן לא היה בדיוק מה לעשות איתו, אז מה אומר, כיסו אותו כדי שלא יתקלקל. ואז עברו כמה שנים, ומצאו איזה מיליונרית שאמרה, אני מוכנה לממן הקמת מוזיאון לפסיפס הזה, עם תנאי אחד קטן, קודם כל שאכן יהיה מוזיאון, שנבוא את כל הבירוקרטיה וכו'. ודבר שני, אני רוצה להראות אותו קצת לחברים שלי בחו"ל. ואז היה פה מבצע מאוד נחמד, במשך כמה ימים חשפו את הפסיפס, הגיעו לפה אנשים לראות, באנו לראות, הגיע גם ראש הממשלה ורעייתו, וראו את את הפסיפס, ואחרי זה אנשי רשות עתיקות במבצע יפהפה, ככה פרקו אותו חתיכות חתיכות, ומאז הפסיפס הזה ראה עולם. אני כל פעם מקבל וואטסאפים, מישהו ראה אותו בלובר, ומישהו ראה אותו בארמיטאג', ומישהו ראה אותו במטרופוליטן בניו יורק, ומישהו ראה אותו בברלין. עשה סיבוב בכל העולם, ובינתיים הצליחו להקים פה סככה שכתוב כאן בונים מוזיאון. כרגע הוא נמצא, חלק ממנו נמצא במוזיאון הימי בחיפה. בסדר, זה ירד ממעלתו, מסכן. מהמטרופוליטן והארמיטאג' הגיע, והבריטיש מוזיאום הגיע למוזיאון הימי בחיפה. למה לא בונים? חוץ מהבירוקרטיה בכסף וכל הדברים שאנחנו מכירים. בהתחלה רצו לבנות, ואחרי שגמרו את כל התוכניות, בסוף המיליונרית אמרה שהיא רוצה בנייה בצורה אחרת. החליפו את כל התוכניות, ואז גילו עוד פסיפס. גילו עוד פסיפס, גילו את האח שלו. את ההמשך של הפסיפס הזה. פסיפס יפה. כן, כן, ליד הזה ממש נמצא במה שנכנסים בצומת הכיכר שם. אנחנו לא חזדר שם, ודרך שנכנסים יש את הכיכר, כיכר על תחזוקה זה נקרא, אז ממש מימין לו, מי שיכול להיות, אנחנו נמשיך ונמשיך, אולי אני אראה לכם את הכיוון, שם נמצא הפסיפס, אבל הפסיפס זה בעזרת השם עוד יקום ויהיה, כל התוכניות קיימות, ומתישהו. יוקם שמוזיאון הפסיפס הלאומי, יש כל מיני תוכניות יפות לבוא ולעשות כל מיני דברים שם, וכולי, יש גם תוכניות להקים פה, ממש צמוד לכאן חילו, סליחה, צמוד למתנס שיקגו, איפה שהיינו קודם, ליד הפסל של טומארקין, יש תוכניות להקים מוזיאון בינלאומי למורשת התנאים, שהוא גם, זה לא רק סיפור איזה חלומות באספמיה, זה משהו שהוא כבר ברמה של מתוקצב על ידי אגף מורשת משרד ראש הממשלה, ועושים כל מיני דברים יפים, אז בעזרת השם אני מקווה שבעשור הקרוב, או שני עשורים הקרובים, שלושה עשורים הקרובים, יהיו פה דברים. נחזור ליולי 48. אני סליחה, שכחתי את כבודו של החן, צודק, אני דיברתי על כולם מסיבוב, שכחתי אותו. אז מה זה החן הזה? החן הזה זה לא רבי עקיבא ולא תנאים. אני הרבה שנים לימדו אותי שהחן הוא ממלוקי. כי הממלוקים בנו פה, הם בנו פה את המסגל, בנו פה את הגשר בכניסה לעיר, בנו פה את זה. עכשיו הגיע דוקטור אלון שביט, ארכיאולוג שחוקר את העיר, וטוען בכל תוקף שהחן הזה עם פזם יותר קצר, שלכל המאוחר הוא סוף המאה ה-18, תחילת המאה ה-19, אז הוא אוטומני, מה שבטוח זה חן. זאת אומרת, זה היה בית מלון שהוא נועד, אין לסוחרים שעברו כאן בדרכי הארץ, אין לצליינים שבאו לפקוד את קברו של, של ג'ורג', כאן היה החניון, כאן ישנו החמורים והנהגים, ולמעלה הסוויטות לבעלי האון. למה חילו? חילו בערבית מתוק. הבעלים של החן הזה, היה להם עוד עבודת משנה, לא, כנראה לא הספיקו להתפרנס מענף התיירות, אז הם היו לוקחים גרגירים של טורמוס, טורמוס מתוק, שזה היה הפיצוחים הכי נפוצים בארץ ישראל בחברה הערבית במאה המנדט, ממתיקים את זה עוד יותר, ורצים ברחבי לוד וצועקים טורמוס חילו, טורמוס חילו, טורמוס חילו, טורמוס מתוק למחירה. ממילא דבק במקום הזה הכינוי חן חילו. המבנה הזה כמבנה גדול נשאר, אולי המבנה הכי גדול שנשאר באמת מכל המרחב של העיר העתיקה בלוד, כמו הרבה שנים, כמו כל הרבה דברים פה, הרבה שנים זה היה מוזנח וכולי. מה שאתם רואים פה זה כבר אחרי התחלה של שיקום, שהושקעו בה כמה וכמה מיליוני שקלים, כי הרבה דברים פה התמוטטו. במרכז, איפה שיש שם את המחסומים, יש שם חפירה ארכיאולוגית חינוכית. זאת אומרת, יש כמה עונות חפירה שעושים ארכיאולוגים מאוניברסיטת תל אביב, מהבריאון קולג' ביחד עם תלמידי בתי הספר פה. פעם סיפר לי אחד הארכיאולוגים שהנועל שלהם זה, כל פעם שמגיע בית ספר זורקים איזה מטבע פנימה
כדי שהחבר'ה יהיו מבסוטים. אני לא מספר את זה לילדים שלי, אז אל תספרו את זה גם לילדים האחדים שלכם. אבל עוד לא מצאו פה איזה ממצא דרמטי. מוצאים כל הזמן מטבעות, חרסים וכו' וכו', אבל לא מצאו פה ממצא דרמטי. הרעיון שהמקום הזה הוא כבר עכשיו הופך להיות באמת איזשהו אתר לאירועים, עושים פה כל מיני שווקים, שוק לילה כזה, וגם פה עושים כל מיני הופעות נחמדות, תראו כל החדרים פה ככה נחמדים מסביב. בהחלט מקום שעוד שעברו מאחוריו, אבל עתידו בהחלט לפניו. 11 ביולי 1948, השעה כבר 6 בערב. אנחנו אגב מדברים על תקופה שבה אצל הבריטים הנחילו לנו שעון קיץ של שעתיים, בסדר? לא של שעה כמו היום, היה שעון קיץ של שעתיים, אז החשיכה ירדה מאוד מאוד מאוחר, אז ככה בשש בערב זה עוד היה אמצע היום. וזה הזמן שאנשי חטיבת יפתח הגדוד השלישי שגמרו עם עקבי בטן וגמרו לראות איך דיין אומר להם דפקתי את לוד והולך, איך הם מצליחים לבוא ולהיכנס לעיר. הם 200 איש, בעיר הזו יש 20,000 פלוס 20,000 פליטים מיפו שהגיעו לכאן בימי חורף תשח. מדובר פה על קרוב ל-40,000 איש שנמצאים כאן. יולי, חצר לשביעי, כן. שברחו מיפו עוד לפני, היו פה במחנות פליטים, כמובן עוד באפריל, מאי. מתנהלים פה ושם חילופי אש, כבר לא יותר מדי. במשטרה, פלוגה ירדנית מתבצרת, פלוגה חטיבת יפתח נאבקת איתה, לא מצליחה לכבוש איתה, יש שם איזשהו דו-קרב שנמשך כל הלילה. קבוצה אחרת מתקדמת לכאן, לאזור הזה של אחן, המסגד, הכנסייה, מצליחים לאתר את ראש העיר ביחד עם נכבדי העיר. הקומר פה של הכנסייה מוצא להם את ראש העיר, אומרים לראש העיר בואו תיכנו ונניפו דגל לבן ונחיה פה ביחד בסבבה והכל יהיה בסדר. ראש העיר אומר בסדר, הפלמחניקים מסיעים אותו עם דגל לבן לכניסה למשטרה איפה שהיינו קודם. הוא יוצא עם דגל לבן ורמקול כדי להודיע לגיונרים שנתבצרים שם שהעיר נכנעה, שמפסיק להילחם. אז הם יורים בו והורגים אותו, וצועקים לו גם בבוסנית, כנראה השרידי הבוסנים שעוד היו שם, זה מגיע לך בגלל שלא הרשית לנו לתקוף את בן שמן. אז עכשיו אתה חטפת את הסיפור הזה, אז הם לא כך בקטע שלי יקנה, אבל שער העיר פחות או יותר נכנעת, החשיכה יורדת, הפלמחניקים מסתובבים פה ברחובות, הקמבץ, קצין המבצעים של הגדוד השלישי, שייקה גביש, לימים אלוף פיקוד הדרום, והשנה הדליק את המשואות בטקס הדלקת המשואות ה-70, הוא מסתובב פה עם רגל שבורה, עוד יש לו רגל שבורה מהקרבות שהיה לו במלכיה, אז הוא אומר, נסעתי עם ג'יפ ככה עם רגל אחת עם גבס, ככה על נכסי מנוע, וככה ניהלתי פה את הקרב. הם רואים שיש פה מומת אלוהים, המחת מול הכהן כבר ידע מה זה לכבוש עיר ערבית, כי הוא כבש את צפת כמה שבועות לפני זה, אבל זה לא היה בסדר גודל הזה. הוא מרים קשר לפיקוד, הוא אומר, תעזרו לי, אני צריך פה מישהו שיעזור לי לנהל את העניינים. אומרים לו, יש לנו בשבילך אס, שמריה גוטמן. שמריה גוטמן, עמיתי ארץ ישראל, ודאי מכירים את השם הזה. שמריה גוטמן מקיבוץ נען, מראשי המסתערבים של הפלמ"ח, שמכיר כל אבן בארץ ומכיר כל חמולה ערבית בלוד הרבה שנים לפני זה, או לפני שהוא התחיל לחפור במצדה ובגמלה. מגיע לפה, מכנס את הנכבדים הערבים, עושה פה סדר, מתחילים להעביר קרוזים ברחובות, אומרים, תקשיבו, אנחנו מבקשים שכל הגברים יגיעו לאיזשהו מחנה מעצר שאנחנו מקימים פה בכנסייה במסגד, אנחנו מבקשים להניח את הנשק בפתחי הבתים, ואם תעשו ככה לא יעונה לאף אחד שום דבר רע. שני הדברים לא מתקיימים. כל גבר שמגיע לפה מלווה בכל נשותיו וילדיו. הכל באותו יום אנחנו מדברים? הכל באותו לילה. לילה, היה לה, longest day זה היה. ואף נשק כמובן לא מונח בפתחי הבתים. יש פה מאומת אלוהים, שמריה גוטמן משכנע אותם שלא הולכים להרוג אף אחד, והנשים והילדים חוזרים לישון בבתים שלהם, הגברים נשארים בהשגחה של חיילי חטיבת יפתח, והלילה יורד על לוד הכבושה. ברחבי הארץ כבר מבשרים על קנייתה של לוד, באותו זמן חטיבת קרייתי כובשת בלי קרב את רמלה, שלא מחזיקה מעמד אחרי שלוד נפלה, וכל העולם באמת נפוץ הבשורה הזו שערים נפלו בידי היהודים. עבדאללה מלך ירדן מוציא אזהרה ברדיו, אומר, יהודים תיזהרו, אם תעשו דיר יסין בלוד, אנחנו נעשה אותו דבר ליהודים שנמצאים אצלנו. מה קרה בבוקר, אם היה דיר יסין או לא, זה אנחנו נדבר עוד מעט. דיר יסין כמובן הטענה של פגיעה באזרחים תוך כדי. השבועים בירושלים הוא התכוון. גוש עציון, ירושלים, העיר העתיקה, היו לו, זה 700-800 שבועים כבר אצלו בשלב הזה. אבל בשלב הזה אנחנו לא יודעים לאן הסיפור הזה התפתח.
העסק נרגע מולנו, כשאנחנו נצא, אתם תראו את זה מולנו, יש שם כזה בניין מעגלי, הבלדי, אז העירייה העתיקה של לוד, של צריכה, כן, שאמורה, כמו בכל מקום, כן. כמו ברכבת, כספה, בלדי. בלדי, נכון. נוזל שיש את הרכבת הקלה. של שם מתיישב מטה הגדוד, העסק נראה לכאורה רגוע ונחמד ומעניין, אבל הקטע מעניין עוד לפנינו. אז אנחנו, השעה כבר מתחילה להיות מאוחרת, ואנחנו... אם הפלוגה במשטרה היא... הפלוגה במשטרה ממשיכה לראות אל החבר'ה שם במשטרה. אנחנו יודעים, היום השי, השירות ידיעות, יירט את התשדרות שאמר מפקד המשטרה שם. הוא קילל את החבר'ה ברמה, לומר, אין הרבה רחמים עליי, אתם מפקירים אותי בידי היהודים, תצילו אותי. כל 5 דקות שלח להם ככה איזה מברק נודניקי, שיציל אותו. בסוף באמת באו להציל אותו, וזה סיבך פה את כל, את כל העסק. אנחנו נצא מהחן. השכונה שאנחנו רואים מולנו זה שכונת רמת אשכול, כמובן הבתים שהם מאוחרים יותר, לבנו בשנות ה-60. השכונה הזו הייתה בהתחלה שכונה מאוד יפה, מאוד מפוארת, מאוד מטופחת. אני אדבר אולי תוך כדי הליכה. אנחנו לוקחים ימינה, אנחנו נעבור דרך השוק ונגיע לסיפור המרתק של מיכאל כהן. בבקשה. כמה שנים היו עושים פה, לילה, לוד. כן, עושים דברים כאלה, יודעים. עושים? שוק לילה, התחילו, עושים פה. כן, כן. אני גם פתק. תגיד, איך התחילו שמועות על טבח ב... שכונה יפה, נחמדה. מה שקרה איפשהו בשנות ה-90, אחרי הסכם אוסלו, היה צורך לשקם את המשטפים שהיו בעזה, שהרשות הפלסטינית הבהירה שהם לא יכולים לבוא ויותר לבוא ולהיות איתה. והסיפור של המשטפים, כמובן שמדינת ישראל יש אחריות מוסרית לגורלם, הוא סיפור מאוד מאוד מורכב. ביישובים הערבים אף אחד לא רצה אותם כי ראו בהם בוגדים. ביישובים היהודים אף אחד לא רצה אותם כי ראו בהם ערבים. ואז חיפשו פריירים. ולצערנו, זו הייתה ודאי טעות אסטרטגית, יש כמה ערים בארץ, המקום הדרמטי שזה קרה זה לוד. אנחנו נמשיך עכשיו. ראש עיר לוד, בדרך כלל נחשב ראש עיר מיתולוגי, מקסים לוי, זיכרונו לברכה, עשה את הטעות. והוא הסכים לקלוט את המשטפים בעיר תמורת הרבה מאוד כסף שהוא קיבל מהמדינה. והמשטפים הובאו לשתי שכונות, הובאו לכאן, לרמת אשכול, והובאו לעוד שכונה מאוד ידועה, אני לא רוצה להגיד לשמצה, אבל לשכונת הרכבת. ומה שקרה, הם הגיעו לפה, התחיל פה איזשהו גלגל, כדור שלג, שהם, אף אחד לא הסתכל, הם לא יהודים ולא ערבים, אז היו צריכים לעבור לאיזשהו פשע ולסמים. כמה משפחות מדובר? מאות. וברגע שהם עברו לסמים, אז השב"כ העביר מסר למשטרה, אל תיגעו בהם, הם שלנו, הם צריכים להתפרנס. אז המקום הזה הפך באמת להיות מקום כמובן מאוד מאוד מורכב מהסיפור הזה. ואז מהר מאוד כל מי שיכל עזב, אין אוכלוסייה יהודית החזקה ואין אוכלוסייה ערבית החזקה. ונשארו פה רק החלקאים הנתקעים והמסכנים. קבוצה של יוצאי בוכרה, קבוצה של עולים מאתיופיה, שכל מיני מתווכי דירות מנוולים. הוציאו אותם מרכזי הקליטה, הביאו אותם לפה בלילה, חיתמו אותם על איזשהו חוזה ואמרו להם שהם הגיעו לשכונה יפהפייה בליד תל אביב. והיו פה שנים מאוד מאוד קשות. אני מדבר על שנים קשות ברמה של שנים שאנחנו באנו ללוד, לא גרנו כאן, אבל היו פה מקרים של ילדים היו יוצאים והיו נערים תופסים אותם ומכניסים אותם תוך פחי זבל וסוגרים עליהם את הפח או כאיזושהי התעללות קלאסית. בזמנו, לפני מספר שנים, ערוץ 8 עשה סדרת טלוויזיה מאוד מוצלחת שזכתה להרבה פרסים, שנקרא לוד בין ייאוש לתקווה, שהיא מתמקדת בכמה גיבורים שהם סביב השכונה הזו, סביב רמת אשכול. חלו פה 3 שינויים גדולים בשנים האחרונות. אנחנו לוקחים ימינה ועוד רגע אנחנו, מה שאנחנו רואים פה מצד שמאל שלי זה סוג של אחד ממפעלי הסבון שהיו ב-48, גם הוא עובר מתהליכים של שיקום. ומה שנמצא מעבר לסחח זה שוק לוד המפורסם, אחריו תחנת האוטובוס. שוק לוד המפורסם, שהיה פעיל בדיוק באותו מקום גר ב-48, כרגע הוא עובר תהליך של שיפוץ, שבסופו של דבר יהיה לו קירוי, והשאיפה היא שהוא ייראה פחות או יותר כמו שוק מחנה יהודה. אמרת גרוזינים, לא כתוב הודים. סליחה, טעות שלי, טעות שלי, רוזינים זה כאן, סוף הרחוב, כן, נדבר על זה, חלפתי בין שלי. בואו רק נעלה למדרכה. יש
שניהם באסיה לפחות. גרוזיני, גרוזיני, אז הוא קצת בקצה שם. הוא רק נהיה פה למדרכה. מה שקרה לפני 8 שנים, הוא קנה פה, בתי הספר נסגרו פה אחרי השני, בתי הכנסת נסגרו אחד אחרי השני, באמת, היה פה תחושה מאוד קשה. לפני כ8 שנים הקימו פה מכינה קדם צבאית. לאט לאט הצטרפו אליה קבוצות של משפחות שהקימו פה איזושהי שלוחה של הגרעין התורני בעיר, שנדבר עליו בסוף. שהיום יש פה 50 או 60 משפחות כבר, שגרות כאן. בשנים האחרונות הוקם פה גם כפר סטודנטים של בני עקיבא, של חבר'ה שמקבלים איזשהו סיוע בשכר דירה, מאוד קרוב לברן וכולי, והם גרים כאן ונותנים איזשהו תמונה לשכונה, ונותנים פה באמת מערכת מאוד מאוד של דו-קיום. בין האוכלוסייה הערבית ואוכלוסייה היהודית, יחד עוברים פה מהלכים של שיפוץ ושל שינוי, וזה באמת כבר תיאור אחר. על ההתחקיות העירונית שקורית פה, היה פה שלט נחמד, נראה, הם השאירו אותו, שלא לראות בין 2-4. נראה לי שהורידו אותו אחרי ש... כן, הבינו את התפתה בסיפור. בכל אופן, כל האזור הזה, זה היה האזור של לוד העתיקה, כל האזור הזה היה אזור מיושב ומאוכלס, כי מי שלא התפעל מנחה, זה... מה זה? לא, זה חדשים, זה משמונים. משמונים. מה שיפה כמו טובות, סודוס, מחנות קפין, הרב קוק. הקספומטים כבר פחות. פחות, אני מניח שיש עוד, אבל... את הנחמד שלנו. לא לראות בשתיים לארץ? כן, לא לראות. זה בערבית. כן, בסדר. כן, יש פה... מה עובר השלט? לא לראות. לא כתוב שתיים לארץ. לא שתיים לארץ. נו, יש פה דוברי ערבי שתרגמו לנו את התרגום המילולי. שם גוגל טרנסלייט. גוגל טרנסלייט, כן. סמלים יהודים, שפה ערבית. כן. אבל זה נחמד, אנחנו שומעים. אם מצלמים על זה יותר מדי, זה מתחיל לראות. זה המסגד הקטן. כן. מה זאת אומרת? איך שומרת המדינה? איך הדירות האלה לא בנו אותם בכבוד המשת"פים? דירות של עמידר. לא, זה דיור ציבורי שהכניסו, יש מקומות שבנו גם לגמרי. זה לא צריך אישור של ראש העיר לדבר כזה. אתה לא יכול להכניס מאות משת"פים למקום לתיאום העירייה. מוסדות, זה לא רוצה, בעיקר שראש העיר הוא גם חבר ליכוד. אתה לא... טוב, זה בהחלט הייתה טעות. יש טוענים שהיא הרסה את העיר. זה הגרוזיני אמיתי, כן. אני מבקש ממנו סליחה. זה בית כנסת גרוזיני, פה הכל בדולר. טוב, אנחנו נחצה את הכביש בזהירות ונצטופף סביב המקלט הזה. אחד הסיפורים הדרמטיים שקרו מלכת עצמו. הגענו למדינה פסטורלית. המקלט הזה.
נכון להיום, מה הרכב האוכלוסייה מבחינת מוסלמים? פה? או בעיר? נוצרים בעיר. בעיר יש 80 אלף תושבים. השלט זה אל תהרוג אותי בחתונה שלך. כן? אז אני, אז תודה על התרגום. השלט זה אל תהרוג אותי בחתונה שלך. השאלה למי זה מופנה, לכלה, לאבא של הכלה, או למה? כל שיעור, כל עירה שבעולם. נתחיל את הצ'קים. כן, הסיפור מובן, כן, מובן, כן, העיריות באוויר פה, אבל יפה, טוב, למדתי. מה הרכב? פה 80 אלף תושבים, כ-25% מהם מוסלמים. נוצרים, אמרתי, זה מספר שהולך ונעלם, כבר לא סופרים אותם בכל מקום. השאר האוכלוסייה היהודית, מתחת לגילאי ה-18 זה סביב ה-50%. 50% זה השתנה קצת, שאנחנו הגענו לפה ב-15 שנה, אז בטיפת חלב היו ילדים ערבים, ילדים יוצאי אתיופיה וילדים מהגרעין התורני. הילדים? השלישית? אני אומר, ילדים ערבים, ילדים יוצאי אתיופיה וילדים מהגרעין התורני. זה מה שהיה פה בטיפת חלב לפני 15 שנה, היום ברוך השם זה משתנה. אני חושב שמגיע לפה גם היום אוכלוסייה צעירה וכו'. אז הלבן היה רק בחלב. מה זה? הלבן היה רק בחלב. הלבן היה רק בחלב. איך נקראת השכונה? זו רמת אשכול. זו שכונת רמת אשכול, כן, מאחורינו השוק שלו, התחנה המרכזית שלו, שהולך לעבור מקום עוד כמה שנים וכו'. 12 ביולי 1948. הבוקר קם, הבוקר אור, הכותרות ברחבי הארץ מבשרות על כיבוש לוד, נראה שהשטח רגוע. אנשי הפלמ"ח, כאמור, נמצאים פה משהו כמו 250 לוחמים. מתחילים להסתובב בעיר בקבוצות קטנות, בכיתות. שבר הפלמ"ח זה יפתח? חטיפתח. 89 זה לא היה פלמ"ח, כן, חטיבת יפתח. מסתובבים בעיר בכיתות קטנות. זיוה ארבל, אחת מלוחמות החטיבה המפורסמות, לימין התפרסמה בצילום מאוד מפורסם של בחורה עם מכנסיים קצרים עם אקדח ביער בן שמן, מי שמכיר את הצילום הזה, נדבר עוד על יער בן שמן הזה, סיפרה בספרה שהסתובבה פה אפילו לבד עם אקדח. כאשר התחושה הייתה באמת שאנחנו אחרי השוק נפתח, בתי הקפה נפתחו, החנויות הגזוז נפתחו, אנשי הפלמ"ח באים, משלמים, שותים, מבסוטים, מאושרים, נהנים מהחיים, הכל בסדר. שעת צהריים, שני צהריים, 11:30, בקצה הכביש הזה, רחוב החלוץ של היום, שזה כביש שהוביל בעצם צפונה לכיוון פתח תקווה, אז בקצה הכביש הזה יש עמדה מנהלתית. הנחת העבודה היא שהאזור הזה אזור יהודי, משם אין בעיה צבאית. יש שם עמדת מנהלה, לבדוק שאזרחים לא יסתובבו פה בשטח. מה זה עמדת מנהלה? שני שוטרים צבאיים ושתי חיילות ממטה הגדוד. אבל שוב, זה הדרך שהובילה לאותו גשר שהיה תפוס לדרך הזה? כן, כן, כן. אבל עכשיו זה כבר כן נפתח לכיוון צפון, לכיוון פתח. זה כן נפתח? כן. בית נבל כבר נכנס. פתאום מגיעים שלוש שריוניות ירדניות. נקיבו מתח תקווה. עכשיו, אנשי חטיבת יפתח, הם כבר מכירים שריוניות ירדניות. אז הם אומרים, שלום, מה נשמע, מה העניינים? כי הם מבסוטים מזה שתפסו עוד כמה נמרים נוראים, רק שהפעם זה באמת היו נמרים נוראים כפשוטם. זה לא היה נמרים נוראים עם הגרפיטי של יבניאל. ומתברר, ככל הנראה, שהנודניק הזה, מפקד המשטרה הירדני, ששיגיע כל לילה את בלבל את המוח לחברים שלו ברמאללה, הם החליטו לשלוח איזה כוח שיחלץ אותו, שיפסיק לשגע אותם. ויצאו שלוש שריוניות, לא ברור, הם עברו דרך הקווים שלנו, כי כבר האזור הזה היה כבר אזור שלנו, אבל עדיין מלחמה, הכל נזיל. הם מגיעים לפה, את ברכת השלום של הממצדיקים והחיילות, הם מקדמים באיזשהו צור יריות. ואז קורה הדבר הצפוי, הממצדיקים בורחים והבנות עולות למעלה ומתחילות להשיב אש. עכשיו, לא רק שהם בורחים, הם בורחים למטה של המג"ד שנמצא פה, מאחורי השוק, איפה שהיינו קודם, ומספרים לו שנעלמו לו שתי חיילות. שהוא כמובן מכניס אותו לסטרס, אבל זו הצרה הכי קטנה שלו. כי השריוניות ממשיכות לכאן, איפה שנמצא בית הכנסת ישועת השם מאחורינו, היה שם איזה בית קפה, יושבת שם כיתה של הפלמ"ח, מגיעים המשוריינים, מתחילים לזרוק עליהם רימונים מתוך המשוריינים ויורים עליהם פגזים. הם קופצים לאיזה מחפורת, מתחילים להשיב אש, נזרק רימון פנימה. אחד מהם, ישראל פוליקשק, לימים מנכ"ל רשת אורט, קופץ החוצה עם הזרוע שלו, מגן על הרימון, הזרוע שלו נקטעת וכולם ניצלים. לא כולם קפצו, תכף אנחנו נחזור למי שלא קפץ, או קפץ למקום אחר. השריוניות מתחילות להסתובב פה, לראות לכל הכיוונים, אבל זו הצרה הכי קטנה. תושבי לוד, 40 אלף התושבים שנמצאים פה,
שהם שומעים שהשריון הירדני חזר, הם שוכחים מהסכם הקנייה של אתמול בלילה, מכל בית נשלף רובה, מכל בית נשלף אקדח, מכל בית נשלף סכין, מכל בית נשלף רימון. אלפי תושבים יוצאים לרחובות, מקימים מתרסים, מקיפים את יחידות הפלמ"ח של כיתות, יחידות יפתח, שהם כיתות בודדות של אנשים. יש הרוגים, סליחה, יש פצועים. והכי גרוע שיש, איפה לי כלום פה עושה? והכי גרוע שיש איזושהי תחושה של אובדן שליטה. הסיטואציה, 40 אלף איש, מזוינים ברובם, מקיפים כ-250 לוחמים. שלוש משריוניות ירדניות פה שאלוהים יודע מה הן הולכות לעשות. המג"ד משה קלמן שנמצא במפקדה שם, שולח SOS למח"ט, למול הכהן ולמטה מבצע דני, והם אומרים לו, אדוני, תפסיק לבלבל לנו את המוח, יש לנו מתקפת נגד של לגיון לאורך כל החזית. אנחנו לא רוצים לשמוע ממך עכשיו, תסתדר לבד. עכשיו, הסיפור הזה יכול להיגמר בלינק. מאות פלמחניקים בידי עשרות אלפי ערבים שתוקפים אותם. משה קלמן מחליט שזה ייגמר אחרת. הוא משדר בקשר הוראה, שברור שהיום הייתה מקימה עליו כמה וכמה ועדות חקירה, הם לא גרוע מזה. תראו בכל מה שזז. תראו 360 מעלות אשטופת בכל מה שזז. לא נועם מעצר חשוד, לא גברים, נשים, ילדים, יורים, לא יורים. כדי להרגיע פה את השטח, הם חייבים לירות לכל הכיוונים בכל הכוח. זה מה שקורה. במשך שעתיים, אנשי הפלמ"ח יורים... אנשי יפתח יורים בכל כוח האש שלהם לכל הכיוונים. פוגעים כמובן באזרחים רבים, פוגעים גם בלוחמים רבים. ואחרי שעתיים... אזרחים מזוינים, סליחה. אזרחים מזוינים שיורים להם, וגם אזרחים... הם לא תמימים. אזרחים גם שלא יורים עליהם. שגם החזיקו סכינים וגדלים. חכו עם זה אחר כך. לא, עזוב, בוא נחזור לעובדות. תכף אני אספר לך משהו נחמד והסיטואציה פה סיטואציה מאוד מאוד לא פשוטה. אבל היא מרגיעה את השטח. באמת, אותם מאות הרוגים שנהרגו כאן באותם שעתיים, תכף נדבר על המספרים, היא מרגיעה את השטח. עכשיו אני רוצה לספר לכם סיפור שאני חוויתי. לפני כמה שנים כשהתחלנו להתעסק פה בסיפור של עוד, פתאום ראינו שיש פרסומים של תנועת זוכרות. הן טובות. תנועה, מי שלא מכיר, יש להם אתר אינטרנט יפהפה, מושקע, ממומן יפה, שעוסקת בהנצחת אירועי הנכבה של 48. החלטנו שאנחנו באים. נצטרף לסיור. כבראו חבר'ה עם כיפות סרוגות, קצת שאלו וזה, היה לי גם חבר שיהיה בריא, בוגר מכינת אלי, שהוא החליט שהוא מגיע מחולצת מחר. זו מעילי, שזה היה מגן דוד עם חרב, לא בדיוק הפורמט המתאים, אבל קיבלו אותנו באמת בברכה, נאמר לזכותה, ומתחיל הסיור. עכשיו, אנחנו היינו מקובעים ככה, שאחרי שהתחיל הסיור, לא, אז מי שהצטרף לסיור לא ידע מי אנחנו, ואז הגיעו כל מיני ערבים זקנים זקנים, אז התחילו לספר להם כל מיני סיפורים. והיה סיפור, אני כל כך מצטער שלא הקלטתי את זה בזמנו, אבל באוזניי שמעתי את הדברים. הגיע איזשהו ערבי ישיש, והתחילו לשאול אותו האנשים שזוכות, מה קרה פה? התחיל הטבח, איך נהרגו פה כל כך הרבה אזרחים? ואז הוא אמר לי, הוא אומר, טוב, אנחנו, כשהלגיון נכנס, התחלנו לזרוק רימונים על היהודים, וירינו עליהם, ואז הם התחילו לראות בחזרה. ואז אומרת לו, בחורה מזוכות, אתה לא זוכר טוב, לא יריתם שום רימונים, הם סתם ירו בלי שום סיבה. כן, אז רעננה לו את הזיכרון, אבל ברור שהסיפור היה כחלק מבאמת ירי. היה פה ירי לא מבוקר, הוא הייתה באמת לראות לכל הכיוונים, אני לא יודע מה הילים של צהל היום, זה טוב יותר או רע יותר, אבל זו הסיטואציה שהייתה פה. שזה נגמר, יש פה לפי המניין הצהלי כ-250 הרוגים. ערבים. היהודים בסיפור היהודי נהרגו שני יהודים ועוד אחד נדר שתכף נדבר עליו, ועוד שישה פצועים. זאת אומרת, יחסית יצאו מזה פלוס מינוס בזול. הסיפור הזה, כי התגובה הייתה מהירה. הסיפורים הפלסטינים מדברים על הרבה יותר, האתרים הפלסטינים מדברים על 1,700, משהו כזה שנהרגו פה. יש פה קבורה מהירה בקברי אחים של, של, של חלק מהגופות פה, חלק מקברי אחים בתוך בתי הקברות, חלק מקברי אחים מפוזרים פה בעיר בכל מיני מקומות שעדיף לא לדעת איפה הם. אבל יש פה באמת איזשהו הלם מוחלט בסיפור הזה. היסטוריונים מעריכים שהמקום שבו נפגעו הכי הרבה אזרחים, תוך כדי לחימה, זה היה פה, בסיפורים של לוד. כאן, ממש במקום. מה היה כאן? מה היה ב-48? מה היה כאן? פה היה, כאן היה לכביש הזה משוריינים, וכאן הייתים, ובכל האזור הזה ירו לכל הכביש.
אני אספר לכם על האדם פה במקלט הזה. מה קרה למשוריינים עצמם? מה קרה למשוריינים עצמם? המשיכו את הטיול, הגיעו לתחנת הרכבת ונעלמו. גם לקחו את המפקד? לא. אבל הם אפשרו לו לעשות, אבל תכף נדבר מה הוא עשה. עשו את כל הבלגן והלכו. היה מלחמה, כן, כל הבלגן שהיה פה. היה מתוכנן או ש... מה, של המשוריינים? לא, כן, שזה התפתח. מה, ירי? כן. ירי היה ספונטני, זאת אומרת, זה משהו שאף אחד לא... עוד פעם, 5 דקות לפני זה שתו פה קפה ביחד. זאת אומרת, הסיטואציה הייתה כתוצאה מהסיפור, מהסיפור הזה. עכשיו, הסיפור לא נגמר. לא נגמר לא בעיר ולא בקרב אנשי הפלמ"ח. יפתח. שגומרים את הקרב ועושים מספרי ברזל ובודקים כל אחד איפה הוא נמצא, פתאום אחת המחלקות רואים שחסר בחור. מחפשים בין הגופות, מחפשים פה, מחפשים פצועים, לא מוצאים. ומפקד הכיתה, בחור בשם חנן סב, זיכרונו לברכה, נפטר לפני מספר שנים, אדם מאוד מיוחד. הקיבוציק מבטח שהיה מגיע מכנסיים קצרים ללמוד בישיבת ההסדר בקריית שמונה. כתב ספר זיכרונות בסוף ימיו. מכנסיים קצרים, כן. קצרי, סליחה. והוא קולק שיש לו בחור מיכי כהן, בחור מגיפטון, עכשיו שליד רחובות. באמצע רחובות. היום באמצע רחובות, אז היה משה אמצעי. בחור בן 17 וחצי, כמנהג אותם ימים, לא בדיוק... חיכו לחיול בגיל המתאים, שהספיק לעבור כבר הרבה באותה תקופה, היה מביא מעפילים וחבר מחתרת, והיה בגבעתי, אבל הוא ברח מגבעתי, כי חברה שלו הייתה כאן ביפתח, אז הוא החליק שהוא מתאים לו, לא, בלי דיוק לספר כל מיני סיפורים, הבחור נעלם. מתחילים לראות מה קורה, חפש בגופות פה, שואלים את האוכלוסייה הערבית שהייתה פה, שגם ככה הייתה בשוק אחרי הסיפור הזה. לא עונים, מפעילים מה שמכונה אמצעים מיוחדים, כפי שבית המשפט הגדיר אותם פה בלוד השבוע. גם לא עוזר, לא יודעים, הבחור נעלם. הבחור נעלם לכל דבר. כנראה שמה שקרה, שבזמן הירי של המשוריינים, כולם קפצו לתעלה בצד אחד, והוא קפץ לכאן, בצד הזה. ומאז נעלמו עקבותיו. אני רוצה לקרוא לכם קצר מתוך הדברים שכותב חנן סבר בספרו. יכול להיות נקבר עם הערבים? מה זה? כנראה הוא נקבר עם הערבים? זה רק ההתחלה של הסיפור. עמדנו סביב קברו, ציבור קטן של משפחה גדולה, רובה לא הכירה את הנקבר. היו שנולדו כבר אחרי מותו וידידים שיקרו וזה מתאים כבר שכבר הלכו לעולמם. היה זה קבר שנכרה באיחור של עשרות שנים וקבורה שלא בזמנה. התקרבתי לקבר ואמרתי, מיכאל, אני רוצה להיפרד ממך, בבקשה, סליחה. כשנעלמת באמצע הקרב היה ברור שבסיומו תופיע חזרה מהמקום שנקלט אליו במת הקרב. כשלא הגעת, זה היה הממקף שלו, כשלא הגעת התחלנו לחפש אחריך. חיפשנו כמה שעות, לא הצלחנו להגיע אפילו לקצה החול של תלומת אל עמודך. בתוך זמן קצר חזרנו למערכה. התקדמנו לך שאנו עוזבים את לוד מאחורינו וגם אותך. הרחנו אותך, אך גם לא עשינו מאום. המלחמה נמשכה ועברנו לאזורים אחרים. ואחרי המלחמה עסקנו איש בשלו, איש איש בדרכו ומשפחותיו. לאט לאט עטפו אותנו אדישות והשלמה ואפילו אטימות. איש מאיתנו לא ראה את החיפוש אחריך כתפקידו האישי, ועל כן סלח לנו. סלח לנו על כל שנה ושנה שעברנו באטימות ובחוסר מעש. היום אנחנו מביאים אותך סוף סוף לקבר ישראל, והיום נסגר מעגל של 50 שנה, ואנחנו עומדים לפניך נכלמים ומבקשים את מחילתך. אבל סוף סיפור כותב חנן סבר בספרו, שכל מה שתיארתי בעצם זה היה חלום. שהוא חלם, זו הייתה זיית משאלת לב בלבד. לא התקלמה לוויה כלל, מיכאל לא הובא כלל לקבר ישראל. המעגל לא נסגר, איש איננו יודע היכן הוא. אחרי 50 שנה, החוב שלנו לחבר לנשק, חובנו להעניק לו חסד אחרון, לא נפרע. עכשיו הסיפור פה הוא עוד יותר טרגי, כי מיכי כהן היה אחד מארבעה בני דודים שנהרגו במלחמה, שלוש אחיותיה של אמו, קבורים, הילדים שלהם קבורים זה לצד זה בבית העלמין ברחובות. רצתה להגיע לפה אחת העמיתות שכתבה לי שהיא לא יכלה להגיע, שהיא עוסקת בנושא של הנצחת חיילי רחובות, והיא אמרה שבאמת ברחובות יש רחובות, ברחובות יש בין השאר יש רחוב השמו, וגם על שם הבני דודים שלו, ארבעה אחרים. יש לכולם חלקות קבר, בקבר שלו הביאו אפר מפה. הביאו אפר מפה ותם, והוא מונצח בחלקת הנדרים בהר הרצל בירושלים. עכשיו הסיפור לא נגמר. מה שקרה לפני כמה שנים, מיד יום אותה הייתה פתוחה שהוא חי. לפני כמה שנים יש בחור מדבר, שאולי פה עמיתים מכירים, שנקרא חזקי בצלאל. מתלמון, סליחה.
סתם שבלבלתי בין גושי התלמונים למיניהם, כן. בפלמח יפתח, כן. שהוא לקח לו את מיכאל כהן בתור פרויקט אישי. והוא כבר לפני 15 שנה, הוא גר באזור של תלמון, והוא גילה שבאזור שם של רמאללה, גלילזון, לגלילזון הגיעו הפליט של עוד, אחרי שהם גורשו מכאן, נדבר על זה עוד מעט. זה הסיפור שלו. זה הסיפור שלו, כן. מסתובב איזשהו זקן עם שרידים של שיער בלונדיני, שעיניים כחולו, כשהוא דובר קצת עברית, וכולם קוראים לו המג'נון, ואין לו משפחה, ואין לו פה ואין לו שם. בקיצור, הוא התחיל לעלות על הרעיון המטורף הזה, שיכול להיות שבהלם הקרב שהיה פה, פשוט... הוא עלה לשריונית. לא עלה לשריונית, אבל יצא עם האוכלוסייה הערבית שגורשה אחרי איזה מילות, והגיע באמת לכיוון של רמאללה. והתחיל לחקור כל מיני חקירות וכו' וסיפורים, והתחיל לספר באמת על איזה מג'נון שהגיע אלינו ביום בריחה מילות, ואף אחד לא יודע מאיפה הוא הגיע. וסיפורים מכאן וכאן וכאן וכו'. אני אקצר לכם את הסיפור. הוא הצליח לקחת דגימת רוק מהבחור הזה, מהערבי הזה, והצליח לקחת דגימת רוק מאחותו. אחותו שחיה, של מיכאל כהן. הלך לאילנה דיין, אמר לה, תממני לי בדיקת DNA, יש לך את הסיפור של המאה. לא יצא. לא יצא או שהיא לא עשו? לא, עשו את הבדיקה. זה לא הוא. חיסקי בצהל עד היום חושב שהסבירות היא עדיין יכולה להיות. אמרנו כמה, הוא אמר, תחשבו, ואם הייתי מגלה שזה, מה היינו עושים עם זה? זאת אומרת, עכשיו תגלה לערבי 70 שנה אחר כך, שהוא יהודי, שהוא לוחם פלמח יפתח, שהוא... הבחור נעלם. הבחור כנראה איפשהו נהרג ונקבר איפשהו, אבל בהחלט זה סיפור, אחד מסיפורי הנהדרים שלו, שממש עושים לחלוטין, אבל היהודים שהמקום הכי ראו אותו זה כאן. במקום הזה, באמת בה' בתמוז, תש"ח 12 ביולי 1948, היה פה פעם איזה שלט הנצחה שיציבו לי זכרו, אבל כנראה השכנים לא כל כך אהבו את השלט, אז הוא ירד. הסיפור של לוד עוד לא נגמר, אנחנו נמשיך אותו בתחנה הבאה, אנחנו הולכים לכיוון התחנה המרכזית של לוד, סמוך למסגד ההמש, למסגד הקטן שלו, כשהיה בו אירוע מאוד חשוב בפאזה, ואנחנו ניכנס לבית הכנסת, הסמוך לבית הכנסת אביר יעקב, שגם לא סיפור מסוים, אז ננסה לחבר את הסיפורים ביחד. סיום מוצלח. חילי רוגל, אני אומר שסיפרת את הסיפור. בסדר גמור. היא אמרה לי, תקשיב טוב. נדבר גם על הסיפור פה. יהיה, בעזרת השם. שנכנס שיכנס עד הסוף, שיהיה מקום לכולם. כמה מילים על בית הכנסת הזה, משמש לנו כרגע, משמש לנו כרגע באמת כאיזושהי תחנה לשבת, למרות שנראה לי שהאוויר יותר טוב בחוץ. כאשר נכנסו עולים יהודים ללא זמן קצר מאוד לאחר שחרורם, הם התיישבו בבתים של האוכלוסייה הערבית, וכמובן התיישבו כאן, כי זה היה מרכז העיר. בית הכנסת הראשון שהוקם בלוד אחרי כניסת האוכלוסייה היהודית, בית הכנסת הזה. בית הכנסת הזה יחלס או עירח בקרבו גם למשך מספר שנים את הבבא סאלי. הוא ישראל אבו חצרה, הבבא סאלי, שאנחנו מכירים אותו שכעיקר התיישבותו הייתה ומקום קבורתו בנתיבות. אבל הבבא סאלי עלה לארץ פעמיים, עולה לארץ בתחילת שנות ה-50 והיה כאן, ואחרי זה עבר ליבנה, ואחרי זה חזר למרוקו, ועלה פעם שנייה בסוף שנות ה-50 והגיע לנתיבות. אז הוא היה, התפלל כאן, ויש פה כאן בצד איזשהו חדר של חיים מגיעים נשים, מדליקים נרות, ומתפעלים באמת זכרות של הבבא סאלי. המקום הזה באמת גם עבר תהליכים כאלה ואחרים, היום את הכנסת הזה נפתח מחדש, חלק מהתחייה של חיים יהודים כאן בשכונה, שנדבר עליהם בסוף. אנחנו חוזרים לבוקר ה-12 ביולי, או ליתר דיוק כבר אחרי צהריים של ה-12 ביולי 48. המהומה פה נמשכת, תוך כדי באמת האירועים של הירי הזה, או הפגיעה בכל מי שמסתובב כאן, אז המסגד שנמצא פה מצד השני של הכביש, נעבור לידו עוד מעט, מסגד ההמש, מסגד שנבנה ב-1926, אגב מסגד שערבי אילוב בדרך כלל לא נכנסו אליו, כי אחד מבני החמולה שבנתה את המסגד הזה התחתן עם יהודייה. לא עלינו, פעם זה היה פחות פופולרי מאשר היום.
אז החרימו אותו, אבל בכל זאת המסגד הזה ריכזו שבועים. עכשיו ריכזו שבועים גם במסגד השני, במסגד הגדול, שם היו הרבה יותר שבועים, היו מאות רבות של שבועים פה, היו כמה עשרות, כנראה סביב ה-80, ושהתחילה מאומה בחוץ, אז החבר'ה פשוט מתוך המסגד התחילו להתפרע והתחילו לצאת החוצה ולעשות בלגן, ואנשי יפתח, לא הייתה יותר מדי סבלנות, מישהו נכנס עם פיאט, עם אותו נשק אנטי-טנקי, וירה בכינון ישיר לתוך האולם, אולם סגור, מלא אנשים, יורים בתוך הנשק אנטי-טנקי, נחסוך לכם את התיאורים של זה, וכמובן עשרות אנשים נהרגו שם. עכשיו, המסגד הזה היה סגור 50 שנה. אמרו לי שפתחו אותו אחרי 50 שנה, עוד היה אדם על הקירות, זאת אומרת, היה שם סיטואציות לא נעימות. על המסגד היום כתוב בערבית, עוד פעם התרגמו לי אחר כך הדוברי הערבית פה בצורה מדויקת, מה שנאמר לי, מסגד העמש נפתח ב-1926 משהו כזה, ב-1948 נטבחו פה בידי היהודים כמה עשרות שהידים, ונפתח מחדש ב-1995. אמרתי, הכיכר שלידו קרויה בשם כיכר הפלמח, והאוכלוסייה הערבית פה לא ככה אהבת השם, קראו לזה כיכר השהידים, בצוק איתן היו פה שם קצת מאומות, בנות. בסוף של החודשים הגיע לפה שני חבר'ה שמארגנים ביקורים של מובילי דעת קהל בארצות הברית בארץ. הם עיתונאים, סנאטורים וכולי. הם כל שנה מביאים את כמה אנשים לסיורים בארץ, בפגישה, ברמות של פגישה עם שרים ועם מנהיגים וכולי, והם רצו גם להיות פה. מי מת פה במסגד? אמרתי, לא יודע. אז החבר'ה שם ככה מעניין. שוב, מה, חנו כולם במסגד, יש להם איזו חנות פיצוחים. אני רואה, הבחור ניגש לשם אחרי 20 דקות, אני אומר לו, מה קרה? הוא אומר, מוכר הפיצוח זה האימאם, זה המסגד. ודיברנו, כלומר קניתי כמה פיצוחים כדי שיהיה שיח טוב, ודיברנו, ואז הוא אומר, תקשיב, אנחנו לא מארחים קבוצות במסגד, כי אנחנו לא רוצים לספר את עמדת הסיפור פה. יודעים, אבל גם לא חושב שזה יפה שהוא אתר עלייה של לספר שפה פגיעה או לא פגיעה. אולי היית רוצה לדבר בולי בתוך המסגד. לכן בעיניי הגישה הזו. שמומות פה נראות, מי ששרד בעיר נכנס לתוך הבתים באימה ובפחד, לוחמי יפתח קיקים את פיצעיהם, קוברים את מתיהם, מפנים בפצועיהם, מחפשים מה לעשות. ופה מתחיל הסיפור הגדול. מה שאני אומר כרגע, מה שהתחולל בין 12 ביולי בצהריים ל-12 ביולי בלילה, יש איזה 6 גרסאות. יצחק רבין כותב בספרו משהו אחד, יגאל אלון כותב משהו אחר, מול הכהן כותב משהו אחר, משה קרמן בכלל בכיוון אחר, שי גבי סיפר לגמרי משהו אחרת, והבוקר עוד הספקתי לקרוא בביוגרפיה החדשה של תום סגב על בן גוריון, שהוא כותב בכלל גרסה אחרת לגמרי. אז אני אנסה לעשות מיקס בשלושת הסיפורים האלה וננסה להבין מה קרה פה בפועל. אנחנו יודעים מה היה בהתחלה, אנחנו יודעים מה היה בסוף. ב-12 ביולי 1948 היו כאן 40,000 תושבים ערבים, מינוס כמה מאות נפגעים באירועים שהיו כאן. ב-14 ביולי 48 נשארו בעיר משהו כמו 250 תושבים ערבים. זו העובדה היחידה שברורה. מה קרה באמצע? כנראה שמה שקרה באמצע, ואני מנסה לעשות מיקס על בסיס כל המחקרים ביחד, זה קרו שלושה דברים. קודם כל, התושבים הערבים עצמם היו מבועלים עד מוות, אחרי מה שקרה פה, הם היו פתוחים שהיהודים רוצים להרוג את כולם, והם ביוזמתם פנו לשמריה גוטמן, ולקציני היפתח שהסתובבו פה, ואמרו לו, תנו לנו לבוא ולצאת מהעיר, אנחנו מפחדים פה. ואחרי התייעצו קצרה, אנשי היפתח אמרו, למה לא? שיצאו. אפילו עשו איזשהו דיל, אמרו שמי שהמשפחה שלו יוצאת, משחררים אותו מהמעצר במסגד, זאת אומרת, נותנים גם לצאת, ויתכן נהירה החוץ. סיפור כמה הנהירה הזו קרה, רוב שתראה שלך ואתה. הדבר השני שאומר, שמי שמפקד פה על כל הגזרה זה יגאל אלון. יגאל אלון, גישתו מימי הקרבות בגליל העליון, הייתה שהאימון בין היהודים לערבים בארץ ישראל הגיע לכזו רמה שהפתרון שלו חייב להיות איזה אפשרי, הוצאה של האוכלוסייה. ערב מלחמת ערב הכרזת המדינה, יגאל אלון ניהל בחגילון מבצע שנקרא בשם מבצע מטאטא.
באזור שמראשה שהמבצע כשמו כן הולדה. פשוט היה מבצע מטטה של כל הכפרים שהיו באזור הגליל העליון. הגורם השלישי בסיפור שהוא הכי מעניין זה דוד בן גוריון. עכשיו עוד פעם נעשה לזה איזשהו שילוב של הגרסאות. יצחק רבין כותב בספרו שבצהריים של 12 ביולי 48 הגיע בן גוריון למטה מבצע דני שישב בכפר יהודיה. יהוד. ויגאל אלון, שלח את רבין שהיה סגנו, שלח אותו לבן גוריון, אמר לו תשאל אותו מה אני עושה עם האזרחים בלוד וברמלה. ואז בן גוריון אמר לו ככה, שאל אותו מה, אמר לו תגיד ליגאל ככה. חזר רבין ליגאל אלון, אמר לו, בן גוריון אמר ככה. עכשיו מה הקטע הנחמד? רבין כתב את זה בספר זיכרונות של פנקס שירות, שהוא כתב אחרי שהוא הודח מראשות הממשלה פעם ראשונה ב-77, שהוא היה חבר כנסת מסכן בקצה מפלגת העבודה, ישב וכתב ספר זיכרונות, רוב הספר היה עסוק בלכתוב על פרס שהוא חתרן בלתי נילה, ופה ושם גם כתב על... דולרים, וכתב על מלחמת העצמאות. עכשיו, באותו ראש ממשלה, הספר היה צריך לעבור ועדת צנזורה של שרים. אמרו לו, את הקטע הזה על הככה, תוריד. הבעיה, שרבין, עוד לפני שהוא הביא את זה לוועדת שרים, הביא את זה למתרגם בארצות הברית. ואז הוא גם אמר למתרגם, תקשיב, את הקטע של הככה אמרו לי להוריד. אמר, בסדר, הוריד, פרסם את זה בניו יורק טיימס. אז הככה נשאר. יש כאלה שאומרים שבן גוריון לא עבד ככה. בן גוריון שהוא רצה להגיד משהו... אמר, השורה התחתונה היא שיוצאות שתי פקודות. פקודה אחת ב-12 ביולי בצהריים, ופקודה שנייה מאוד מאוד מפורשת ב-12 ביולי בחצות הלילה, של מטה מבצע דני, שנותנות הוראה חד משמעית לפנות את לוד ורמלה מכל התושבים. הנימוק האחרון, שני הנימוקים המרכזיים היו, א', האוכלוסייה פה הפרה הסכם כניעה, נכנעו הרי, הפרו את ההסכם, נגד הכוחות של צה"ל, מידי ים התקדמו פעם, זה יכול להיות בכל רגע, אין לנו זמן להתעסק, צריך להמשיך רב, והיה עוד נימוק אם תרצו ממזרי קצת, של יגאל אלון, צד, יגאל אלון עדיין לגיון הירדן נמצא בהסכם נגד מבצע ליגיון ירדן, טנקים ומשוריינים וחיר, יורדים מהרי השומרון ומהרי יהודה לעבר בקעת לוד. ואז היה לרעיון גאוני. אנחנו נעשה פקעת קטנה. אנחנו נציף את הדרכים בריבים. יגעו מלוד ורמלה והלכו מזרח עליהם. ליגיון ירדני, לא יודעת עליהם. זה מזכיר לכם שאין כביש 6, כן? הדרכים הם צרות, ואכן כך היה. הלגיון הירדן ירד באמת מכיוון מזרח, מהר מאוד בגבעות השומרון נתקל באותו זרם פליטים, עוד פעם, זרם אלה פה כ-10,000-20,000 שיוצאים רמלה, אגב את רמלה החליטו בגלל שהתקוממו לרמלה נתנו רכבים, זאת אומרת העלו אותם על מסעיות והורידו אותם בלטרון, את לא תדברו, את הלכו ברגל, שורה התחתונה שהאוכלוסייה כאן באמת באה ועזבה, זו לא הייתה סיטואציה פשוטה. היה לי פעם שכן, זכרונו לברכה, שהוא היה בפלוגה הדתי כשישבה בבן שמן. היה ניצול מחנות. הוא סיפר שאחרי שנכבשה לוד, הזעיקו אותם, והוא היה פלוגה, זה היה פלוגה דתית, היה גרעין של בני עקיבא, הזעיקו אותם לעזור פה בפינוי העיר. וכל החבר'ה שהיו יוצאי מחנות אמרו, אנחנו מסרבים פקודה. אז החבר'ה מישתח אמרו להם, טוב טוב תזוזו, אנחנו נראה לכם איך אפשר לעשות את זה בלי להסתבך מדי. מתחיל זרם אדיר של פליטים, אלי זעירה, ראש מלחמת יום כיפור, היה כאן לוחם ביפתח, אז הוא כותב בזיכרונות שלו, שהיינו סוציאליסטים, ראינו שיוצאים הרבה מאוד פליטים, אז אנחנו, אם היה מישהו עם כמה מזוודות, מישהו בלי אף מזוודה, אז חילקנו. העברנו את ה... את המזוודות שיהיו עם כולם, אבל בהחלט הסיטואציה הייתה מורכבת. שמעיה גוטמן כתב בזיכרונות שלו, הוא אומר, אני שלם לחלוטין עם מה שעשינו פה, אבל אני מרגיש כמו ירמיהו. זאת אומרת, אני ממש מרגיש כמו ירמיהו שצופה בעם שיוצא בגולה. אני מקריא לכם כמה שורות שכתב אלתר ברנר בספר שלו על הפלוגה העתיד בבן שמן, שהוא מספר איך הם רואים את הזרם שיוצא מלוד. מי חשב ברנר?
מי שכתב את הסרט פלוגה דתית, אלתר, איך? ולנר, זוכרתי שם איזה רגע, בסדר, תוך כדי, הם מספרים שהם נמצאים בבן שמן ומה הם רואים. תוך כדי הפעילות במרומי הכפר עלה קול נהמה, כקול נחיל דבורים, מדרך העוברת בוודי של מרגלות הכפר. לעיני הצופים בעמדות הקיצוניות נתגלה מחזה מדהים. נער אדם מתנהל בכבדות וזורם מזרחה. בנער האדם הצועד ללא ערף עלה רעש שמום בלתי פוסק. היה אפשר לראות גברים, נשים, ילדים וטף, זקנים וישישים. ניתן היה לראות לכל אורך הדרך המוליכה מילות, חבילות וחפצים פזורים לאורכה. ההולכים עדיפו להשליחה בחום הכובד ששרר באותו יום והשליחו כל מיתון מיותר ובלבד להתקדם מזרחה. צעקות מאיה מאיה נשמעו ללא ערף, נתערבו בצעקות ובקללות שפלטו הגברים על חשבון, חשבון מי? הלגיון הירדני, במנהיגים הערבים שנקשו אותם. למראה הפליטים נזעקו אנשי הפלוגה, הביאו מים ומזון וחילקו לפליטים כמיטב יכולתם. בקושי הצלחנו לשמוע על כך שגם הילדים והזקנים יקבלו שקיעה. נתתי פקודה שלא לנגוע הפליטים, לא להתנכל להם, מי שיתפס בכך יענש. לא היה צורך בכך, אך חששתי מהמרים, כי זכר החברים שנפלו בגוש עציון היה לנגד עינינו. ורק אתמול נפלו לנו חברים יקרים, בימים היה ניתון לראות אנשי הפלוגה נותנים מזון לזקנים, שמי שפחותיהם נקשים אותם, או משקים ילדים שביקשו מים ומסייעים לנשים להתקדם מזרחה. איש בפלוגה ירד גם סכנת נפשו לתוך בור מים והציל ילד ערבי שנפל לשם, שאיש מבין הפליטים לא רצה לסכן את עצמו. סיטואציה מאוד מורכבת. אחרי שהפליטים עוזבים פה, לא פעם, דובר על קרוב ל-40,000. השאירו פה כמה מאות שנקבו צעיר, השאירו עוד כמה מאות בתחנת הרכבת, שאילו אותה, ואז התחילה פה החגיגה. הביזה. ומה שקרה זה שאנשי חטיבה תפתח, לקחו מכל הבא ליד, וזה מאוד התראו את המפקדים שלהם. המפקדים שלהם אמרו, תקשיבו, ירינו פה באזרחים תוך כדי קרב, אין שום בעיה, שלמים חלוטין מזה, הוצאנו את הערבים, אין ברירה, זה בסדר, אנחנו שלמים עם זה. ביזה, בל יראה ובל ימצא. אספו את כולם ביער בן שמן, עשו להם מסדר בושה. שמו מערום ענק של כל הביזה, העלו מדורה גדולה, והמגד הקריא את הפרק בספר יהושע על חטא אחן ביריחו. הוא אמר, בצבא יהודי לא יהיה דבר כזה של ביזה. אמרו, אבל יש שלל. להכשרה. לא, להכשרה. זאת אומרת, אם מצאנו פה ציוד חקלאי שאפשר להביא לזה, אז מה, סתם שישאר פה, כן, אבל לקח רק שעון על היד, זה דבר שלא בא בחשבון. ככה בעצם מסתיימים להם אותם שלושה ימים שהתחילו באמת בפריצה של דיין, המשיכו באירועים של אותו בוקר והסתיימו באמת בהוצאה של תושבי לוד, אבל לא הסתיים הסיפור של לוד. אנחנו נלך עוד כמה דקות לתחנה האחרונה, שם נעשה איזה סיכום מהיר. איך זה היום, כל כך... אז אני אדבר על זה בסוף, אני אדבר על לוד היום. נלך דרך עוד פעם, העיר העתיקה ולגן גנדי, לא קשור ספציפית, במקרה זה יצא. אולי גנדי אחר, אולי... לא, זה גנדי הזה, כן, אבל... ושם נסכם את הסיור. זה וזה, אתה מתעסק בלוד, אתה מכיר את ראש העיר. אנחנו חוקרים את לוד, מתמודדים מול ארי שביט. יש לנו בקשה בשבילך, יש בלוד מגרש, עוד רגע נראה אותו מצד שמאל, יש בלוד מגרש שאומרים ששם ארי שביט טוען ששם היה קבר אחים של כמה מאות מהרוגים בטבח, אנחנו רוצים שאתה תשכנע את ראש העיר שיעשו שם חפירה עכשיו ויפתחו ויראו שאין שם קברות. אז זה בדיוק מה שהייתי צריך לשמוע בקצה המדרגות עם הקצב לב הלחץ דם בסוף העלייה לסטף. אמרתי, כן, ודאי, אני בטוח שראש העיר ישמח מאוד לבוא ולעשות חפירה ולפתוח מחדש את הסיפור הזה, ומאז אני מקווה שהם ירדו מהרעיון, אבל הסיפור על לוד ועל הטבח, או לא טבח של הסיפור, שהוא מאוד מאוד, מאוד משמעותי בכל ההיסטוריה של הנכבה ושל הסכסוך היהודי-ערבי בהקשרים הרחבים יותר שלו. תגיד, כמה ברכה של כמה מתים מהפיר הזה? אחרי 48. העיר התרוקנה מתושביה. כמה חודשים היה איזשהו מסע ומתן עם אבדאללה לגבי גורלה של העיר. עצם התבוסה הערבית כאן הייתה מכה קשה מאוד, ודאי שהייתה מלווה ברבבות הפליטים
ברחבי הערים ביהודה ושומרון, במרכזי הפליטים וגם בגדה המזרחית של הירדן, פעם ראשונה היו הפגנות זעם נגד גל הפחה, מפקד הליגיון הירדני, נגד מפקדי הליגיון הבריטים, נגד המלך אבדאללה. יש היסטוריונים שרואים באירוע הזה את תחילת השבר בין בריטניה לבין אבדאללה, שבר שבאמת הביא להחלשת הליגיון הירדני בהמשך המלחמה ויותר מאוחר לסילוקו של גל הפחה ומיתון היחסים, לא ניתוק, אבל מיתון היחסים בין ירדן לבין האפוטרופוס שלה, בריטניה. אבל מה קורה כאן? מה שקורה כאן זה שאחרי שמחליטים שהעיר הזאת כבר לא יוחזרו אליה הפליטים הערביים, מתחילים כמו בכל הארץ, מתחילים להגיע לכאן יהודים מארבע קצוות תבל. התחלה מזרח אירופה, אחרי זה מצפון אפריקה, אחרי זה מכל מיני מקומות אחרים. והעיר הולכת ומתאכלסת, בהתחלה היא מתאכלסת כאן באזור של העיר העתיקה, לאט לאט נבנות שכונות דרומיות יותר, מערביות יותר. יתרון גדול מאוד שהיה ללוג שקיים לה עד היום עם כל המשברים, זה הנושא של התעסוקה. העובדה שהעיר נמצאת כל כך במרכז הארץ, כל כך קרובה לתל אביב, כל כך קרובה לירושלים, העובדה שכל לודאי שני, לפחות בעבר, עבד בתעשייה האווירית, סלש רשות שדות התעופה, סלש משהו ב... כן, בסגדון הזה. אירפורציטי. אירפורציטי זה קצת יותר מאוחר, כן, אבל... ומפעלים שהוקמו כאן, מפעל אזור תעשייה גדול כאן, ועוד אזור תעשייה אחר. תחילת נפו תעסוקה, והתפתחה פה עיר, זה אף פעם לא היה סביון, אבל התפתחה פה עיר. בסך הכל סבירה, אוכלוסייה ערבית שהייתה פה. הייתה אוכלוסייה ערבית המקומית, נשארו כמה מאות, אני מניח שאיכשהו בימים האחרונים של המלחמה חזרו פה, חזרו שם, תתייצב סביב זה 2,000-2,500 איש. אבל מה שקרה שמדינת ישראל, ממשלת ישראל החליטה לנקוט בצעד שבכל מקום שבו רצו להזיז אוכלוסייה ערבית, החליטו להעביר אותה למקום מוגדר אחד. ואז אם רצו לפנות ערבים שהיו בכל מקומות בשרון, אז הביאו אותם לכאן. ואז אם נקפוץ קדימה כמה שנים, חלק גדול מאוד, אולי אפילו רוב הערבים היום בלוד, זה צאצאי הבדואים, שכאשר הקימו בשנות ה-80 את שדות התעופה בנגב, היו צריכים לפנות משם שבטים בדואים, אז הביאו אותם לכאן. משת"פים הביאו אותם לכאן. זאת אומרת, 90-95% היום האוכלוסייה הערבית בלוד היא לא לודאית. וה-5% הלודאים יודעים את זה מצוין, ומסתכלים עליהם בהתנשאות ובניכור מאוד מאוד גדול ובעוינות. האוכלוסייה המקורית של לוד, יש להם דווקא יחסים מאוד מאוד טובים עם הרוב היהודי. אבל זה מה שקרה עם האוכלוסייה, באמת האוכלוסייה פה הלכה וגדלה. מה קרה ללוד? לוד, פחות או יותר, השנות ה-70-80 הייתה עיר פיתוח כזאת, אבל לא משהו גרוע מדי, ואז קרו שלושה דברים. ששלושתם בפני עצמם יכלו להיות בסדר, אבל כשזה התחבר ביחד זה היה הרסני. קודם כל קרה משהו טוב, ממזרח לנו הקימו שתי ערים מאוד נחמדות, הקימו את מודיעין ואקשואם. גרתי מודיעין כמה שנים, עיר מאוד יפה, וברגע שהערים האלה קמו, אז כמובן כל האוכלוסייה החזקה של לוד, כולל סגן ראש העיר וזה... כולל, כל הצמרת, אמרו יש לנו ערים חזקות, חדשות, יפות, במרחק שיאפשר לנו להמשיך את מרקם החיים שלנו של משפחה ושל עבודה וכולי כאן בלוד. ובאו ועברו. כידוע, כל מי שקנה דירה במודיעין ובשוהם בסוף שנות ה-90, אז דאג לצאצאיו וצאצאי צאצאיו וצאצאי צאצאי צאצאיו להרבה מאוד שנים. אבל זה לקח מהעיר חלק גדול מהאוכלוסייה החזקה שלה, וזה יצר איזושהי תגובה שרשרת. זה הולך, אז גם זה הולך, ואז גם אין בית כנסת, אז גם אין כיתה בבית ספר וכולי. הדבר השני שקרה שכבר הזכרנו זה המשת"פים שהגיעו לכאן בראשית שנות ה-90, שהתחילו ברמת אשכול בשכונת הרכבת, ולאט לאט זה יצר איזושהי דינמיקה של הרס בכל העיר, וסמים ופשע וונדליזם ומשפחות, כל מי שיכול בא ועוזב, והעיר מקבל את המיתוג שלה, שאנחנו מכירים אותו עד היום. וככה המכה בפטיש של הסיפור היה שבסוף שנות ה-90, איך נגיד את זה בעדינות, או בראשית העשור של שנות ה-2000, ההנהגה המוניציפלית פה לא הייתה מהמשובחות במיוחד. חלקה גם סיים את הקריירה בגלם עשיהו, כמו רבים וטובים אחרים, וכמובן זה לא גרם להרבה סגסוג. הצעוק שלו שהדברים האלה הביא לזה שהעיר בעצם איפשהו בעשור הראשון של המאה ה-21 קרסה. קרסה ברמה של העיר הפסיקה לתפקד, ברמה של שירותים מוניציפליים הפסיקו לתפקד, ברמה שכל מי שיכל פשוט לקח את הרגליים שלו ועזב, ברמה של פשע ברחובות, של סמים, של מערכות לא מתפקדות וכולי. באיזשהו שלב מונו לעיר ועדה קרואה, הייתה משרד הפנים. באיזה שנה? ועדה קרואה ראשונה, אני חושב, הייתה ב-2003, משהו כזה, 2002.
את הוועדה קרואה, גם ראשי הוועדה הקרואה, חוץ מאחרון שבימי ניצן, לא היו מציאה גדולה. היו אנשים טובים שבאו לפה לעשות דברים, אבל לא בדיוק היו אנשים שהצליחו להתמודד עם, עם הקשיים. באמת נוצרה פה איזושהי מציאות מאוד מאוד בעייתית. מה קרה בעשור האחרון? בעשור האחרון קרו שלושה דברים טובים. אחד, הייתה, יש אוכלוסייה חזקה לודאית, ותיקה, שלא הרים הידיים. החליטה שנשארים, גם יהודים, גם ערבים אגב. אוכלוסייה שבקלות יכלה למצוא את עצמה באחת הערים השכנות במצב כלכלי טוב. החליטו שהם באים ונשארים. אני חושב שהיום פחות או יותר שלישייה שמנהלת את העיר, כן, ראש העיר, סגנו והמנכ״ל, שלושתם פחות או יותר בני אותו גיל שגדלו באותה תנועת נוער ואותה משפחות, והחליטו שנשארים פה. הדבר השני שקרה זה שממשלות ישראל, בעיקר אריק שרון ואחרי זה נתניהו, החליטו להציל את העיר ונתנו פה הזרמה של הרבה מאוד פרויקטים והרבה מאוד תקציבים והרבה מאוד מוסדות שעברו לכאן, בית המשפט המחוזי עבר לכאן ורכבת ישראל ועוד כל מיני דברים שעוברים. והדבר השלישי זה שהתחילו להגיע קבוצות מחוץ לעיר. זה התחיל ב-1997-8 באמת עם מה שנקרא גרעין התורני, קבוצה של חבר'ה מבוגרי ישיבות ההסדר במעלות וישיבת בית אל, שעברו לפה 2-3-4 משפחות ואמרו אנחנו רוצים לחיות כאן, ואני עכשיו לא אכנס לכל הדינמיקה מה זה גרעין תורני, יתרונותיו, חסרונותיו וכו', זה סיור אחר. והגרעין הזה ברוך השם באמת הצליח מאוד מאוד לגדול, הוא הצליח לגדול גם בגלל התנהלות נכונה פנימית וגם בגלל הלוקיישן, כן, כמאמר חז"ל על שלושה דברים העולם עומד, לוקיישן, לוקיישן ולוקיישן. זה הגרעין הכי גדול בארץ. אז כן, זה היום הגרעין, שאפשר להגיד שהגרעין הוא כבר לא גרעין, אבל בוא נגיד היום בפריפריה הרחבה שלו זה כבר למעלה מ-1,000-1,200 משפחות, משהו כזה. שהרעיון היה שאתה לא מגיע איזשהו מקום, עושה התנדבות בבית ספר ומסמן והצלתי את עם ישראל, כמו שהרבה פעמים כל מיני עמותות וארגונים רוצים לעשות, אלא אתה פשוט גר, אתה גר, אז זה אם הביוב ליד הבית שלך זורם, אז אתה הולך להפוך שולחן על הפקיד בעירייה, ואם אין שיעורי אנגלית בבית ספר של הבן שלך, אז אתה דואג לזה שיהיו. וזה עבר כל מיני תהליכים וכו', ובאמת ברוך השם זה הצליח לעלות על דרך המלך. לאט לאט הצטרפו לזה גם גורמים אחרים. מימין לנו נמצא אחד מכפרי הסטודנטים שהקימה ממשלת ישראל, שבהם סטודנטים, היום יש כבר 4 בלות כאלה, שבהם יש, מגיעים סטודנטים שמקבלים עזרה או מענק בשכר דירה, הוא פה מאוד נוח, אוניברסיטת תל אביב, למקומות אחרים, ובתמורה הם צריכים לתת כל מיני שעות לקהילה, אז חלק באמת באים וסתם זה, אבל חלק באים וגרים ומשפיעים ואחרי זה כבר מתחתנים ונשארים לגור פה, ועוד ועוד קבוצות גדלו בכיוון הזה, והעיר באמת עלתה, אני חושב, באמת בשנים האחרונות על דרך המלך, ואתם רואים חלק מהדברים פה. אני רוצה לסכם משהו אחד לגבי הסיפור שבאמת של 48, ואנחנו כבר... יש לי 5 דקות. 5 דקות אפשר לפתור בעיית הפליטים, אז ככה זה... נסגור את הנושא הזה. אפשר לעשות שלום, כן. שתי נקודות שנתייחס אליהן. נקודה אחת, שאלו אותי קודם, הנקודה על זאת, מה שנקרא. אולי השיר המפורסם ביותר מהשירים הלא מולחנים של אלתרמן, שהם מולחנים, יש הרבה מפורסמים. השיר הלא מולחן של אלתרמן זה השיר על זאת, השיר שהוא כתב באוקטובר 48, כאשר שיר שיוצא כנגד פשעי מלחמה שבוצעו בידי חיילי צה"ל באוכלוסייה האזרחית, ובן גוריון מאוד התלהב מהשיר הזה וחילק אותו בכל הצבא, ועד היום בכל ויכוח על תואר הנשק וכולי, ישר קופצים בשיר הזה, אין לי זמן להקריא אותו, מי שרוצה יחפש אותו אחרי זה באינטרנט. עד היום רבים מייחסים את השיר הזה ללוד. במוזיאון הפלמ"ח, יש שם תמונות בחוץ, אז יש שם את השיר של אלתרמן זאת, כתוב כיבוש לוד. כתב דוויימה, לא? אז זהו, כנראה היום שהוא לא התכוון ללוד מכל מיני סיבות, הוא התכוון לכפר דוויימה, כפר בלחיש, שם היה סיפור לקראת סוף המלחמה. אבל הרעיון אותו רעיון, בוא נגיד דוויימה זה באמת היה יותר פגיעה באזרחים. פה בסופו של דבר כולם הסכימו שאלה אם כן מישהו באמת רצה לעשות דמוניזציה, כמו החבר'ה של זוכרו, שמדובר בירי בלית ברירה, אז אתה לא מתאבד, אתה הולך לסיפור הזה. הנקודה השלישית באמת בסיפור הזה של כל ענייני הפליטים. פליטי לוד התפזרו להם ברחבי העולם. חלק הגיעו לרמאללה וג'לזון, חלק הדרימו לעזה ולשאטי. איך קוראו לצדיק הזה עליו השלום? רנטיסי? היה נכון? אחד מאלה שחוסלו מראשי החמאס מתישהו. לא, רנטיסי, מישהו היה אחרי יסין, היה שם איזה מישהו? רנטיסי עדיין בחיים. רנטיסי בחיים עדיין? לא, היה עוד מישהו. מה לא סיפרו לך? סתם, שבקיצור. גם הוא לודאי, כן, היו פה הרבה צדיקים,
גדלו בעיר, ויש באתרים מאוד נחמדים של פליטי לוד באוסטרליה, פליטי לוד באירופה, שמספרים באמת הסיפורים על לוד. הסיפור על לידה, סיפור של... מה רעלם באוסטרליה, סליחה. כן. מה רעלם באוסטרליה, כן. לוד זה לא בדבב, לא? כן, חלק של, של הסיפור הזה. איך מתמודדים בעיית עם הנושא הזה של, של הפליטים ברמן, של באמת של, של, של היכרות והבנה? יש שלוש גישות שאני מכיר. גישה אחת זה הגישה הזו של, של זכורות, כן, של להתנצל ופה ושם וכו'. גישה שנייה זה גישה שבאה ומנסה שהכל היה שמן זית זך. זאת אומרת שבכל מקום הגישו פרחים לאוכלוסייה ערבית ואמרו להם בבקשה אל תלכו, והם ביוזמתם הלכו ולכן אשמה עליהם. גישה שלישית זה להתמודד. זאת אומרת היה פה משהו בתנאים של מלחמה מאוד טופית, מאוד קשה, מאוד מורכבת. גם בעולם שהיה מאוד מקובל הסיפור הזה של הוצאת אוכלוסייה אחרי שהפסידה בקרב, אחרי מלחמת העולם השנייה גירשו 11 מיליון גרמנים, שאף אחד מהם לא חשב למרוד או משהו כזה, מי שיודע מה שהצ'כים עשו בחבל הסודטים, או ב, לא לדבר על הפולנים והרוסים. בהחלט נוצרה פה הסיטואציה הזאת. איך פותרים אותם שיחים? זה כבר סיפור אחר. אז נגענו... ויש גם את כל היהודים מצפון אפריקה. וכמובן... שלקחו להם את ה... חילופי אוכלוסין. חילופים וחזרו וכולי, וזה כבר לא נכנס לסיפור הזה. נגענו על קצה המזלג בלוד. אני רוצה להודות שוב לעמית, שבאמת ארגן לנו את כל הסיפור הזה. לא סיפרת לנו, הבטחת לנו מה קרה למפקד הבוסני. איך הוא ברח? אה, הוא נמצא שם במשטרה, מסכן, כן, המפקד, המפקד הירדני, לא הבוסני, הבוסני לא יודע המפקד, היה שם איזה חייל. מה שקרה, שאנשי יפתח ירו על, כל הזמן ירו על כל לילה על, על, על המשטרה, אבל הם לא שמו שמירה מאחורה. שהם אומרים שהם עשו זה בכוונה, כן, הם רצו לתת להם לברוח להתגוינות, והתברר שבלילה 150 ליגיונרים פשוט יצאו להם דרך המאחורה, והגיעו בחזרה לקווים ולטרון וניצלו בשלום, אז אולי השריוניות כן עשו את... את שלהם ב... והבוסנים הנאצים אותו דבר? הבוסנים גם ברחו איתם, כי לא תפסו פה בוסנים שבויים. עוד שאלה, מה קרה עם פלוגת הלכי שנשארה בבן שם? מה קרה עם פלוגת הלכי? אני מבחינה לדבר על הלילה של ה-11 בעדות. אני שומעת אותו ברעיון ברדיו. הפלוגה שנשארה בבן שמן עברה לילה מאוד מאוד קשה. לילה של הרבה מאוד הרוגים, הרבה מאוד נפגעים. גם עצם העובדה שנשארו פלוגה במקום גדוד, אחרי שדיין החליט שהוא לוקח את לוט, בטח להוסיף עליהם בריאות. החבר'ה של אחת מלוחמות הלכי, בקשב אלטשולר, בחורה מאוד מיוחדת, שהיא הייתה משוררת, הלכנו לחלק מהשירים, בנימין, שיש כל מיני שירים יפים, נפלה שם, אבל זה באמת כבר סיפור על המצבים. אבל זה לא פלוגה שהגיעה אחר כך ללוד, למרות ה... לא, כמה שאני יודע הם לא הגיעו, 89 לא עזבו את הסיפור. עמוס קדם מה שהם עשו מחנה שבויים בן שמן? אבל הוא דיבר על לוד, לא זוכר את זה, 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 עשינו אותם פרוט של 2,000 משתתפים בשבוע הזיכרון, ובעקבות זה מאוד דרשתי ברועי תנמי, שהיום הוא לא נמצא פה המנכ״ל, לגייס את יוסי לונדין, ויוסי עשה לנו באמת את התורה המלאה. לא שומעים אותך. לא שומעים? למה? דבר חזק. לא שומעים. אצלי סגרתי, יכול להיות בגלל זה. עובד, כן. באמת הוא עשה פה... עכשיו סגרת. הרבה תחקירים אישיים שלו ולאו דווקא מהספרים הקלאסיים והחכמנו. מחר יש את הסיור של אביב וישקובסקי. מישהו לא עובד כבר תגיד כמה מילים? לא שומעים. מה כיוון העיר? זה עירייה. אני אדבר בלי מיקרופון. זה? לא, בלי, בלי. רק הורידו פה. אז רק מי שרוצה, מי שרוצה רק מחר עושים עוד סיור אמיתי מאוד מיוחד באזור ירושלים, קרבות עשרת הימים. הלו"ז נכון לעכשיו מה שכתוב במיילים
זה מי שחמש נפגשים באזור הרצל, שיעור שעה וחצי, קופצים למלחש משבע עד תצפות השעה תשע. רגע מבקש, מי שרוצה להגיע, נא להתעסקן במייל עד מחר בצהריים. ייתכן והגיעו גם תקשורת, ולכן הם רוצים אולי להקדים את החלק של מלחש, שיהיה מספיק זמן אור לצינור, שיוכל להגיע גם כן לערב. כהנים אין מה להגיע באזור הר הרצל, יש מה להגיע במלחה, טוב, מה זה שמונה? חשוב, מי שרוצה להגיע, כמובן, יירשם דרך המיילים שעמית שולח. תודה רבה למדריך, תודה רבה ל...